בלי שמות. אני רוצה לספר לך, אני אלמוני, אני שבת אחת מתפרד בבית כנסת ואני שומע מיכל אליאן, אני שומע חזנות שלא שמעתי, באמת לא שמעתי, ומסובב ימין השמאלה, נעלם אותו, שאלתי אותו, אני מכיר אותו, לא ראינו אותו בכלל, ופתאום אני רואה אותו, שמח שאני פה ואני יכול לשמוע. נו מכובד, נוש. מה השם? עכשיו אפשר להזדהות כבר. בעזרת השם. לא, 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 לא שם.
ייתן לנו לאילי נשמוסוי שרב יוסף בן רפואל שולם שמוי נמשנו השתיקה לאילי נשמוסוי זה מוקלט שאתה משרב זה מוקלט שזה בבקשה, בבקשה, בבקשה רגע, פה אנחנו ליד בית המקדש אנחנו מעל הזמן לא שר ברוח, לא עזור לכם חבל על הזמן חבר'ה, לשנה הבאה תצטרכו לתוך שם, זה עזוב על הילד שנה הבאה יש בירושלים הפנויה וזהו, מה? מי זה, מי זה, מי רוצה? שוטר שוטר, הוא לא יודע חזנות יודע, תביא אותו